וברוכים הבאים להרצאה על מה קורה כשספריות או packages מתחילים לתחזק את עצמם. זה סיפור שבא להציג את הזווית שלנו בצוות מחקר שלנו להתקפה האחרונה של שי חולוד, למי שמכיר, ומי שלא מכיר אז עכשיו יכיר. וספוילר, שום דבר טוב לא קורה מזה, כן? אז מי אני? אני דניאל הבלס, אני אבא לתאומות בנות 3, לילי ואלמה, רוט. אני מנהל את הקבוצת מחקר בגיטלאב, אני עושה סקיוריטי משהו כמו 12 שנה כבר, ואני עדיין לא יודע כלום, כמו שעזרא אוהב להגיד, וזה נכון, לגמרי נכון, ואני גם חייב להרבה מאוד אנשים שיושבים פה, אז אני רוצה להגיד תודה רבה גם לעזרא, לעודד, לעידן, שמארגנים את האירוע הזה כל חודש מחדש, כבר חודשיים ברצף, שזה מרשים. כן. זה לא הפוני אוורדס עכשיו, זה לא... סבבה. אז איך בעצם כל הסיפור הזה התחיל? ב-24 בנובמבר האחרון, קיבלנו אלרט בסלק. עכשיו, בחרתי את התמונה הזאת כי היא מאוד מצחיקה, היא מראה באיזה פשטות אנחנו מקבלים את האלרטים הכי, נקרא לזה, עסיסיים, ועדיין מאחורי כל אלרט כזה יכול להסתתר עולם ומלואו, כן? ובמקרה הזה קיבלנו באזור 5 בבוקר את ההתראה הזאת, בעצם בנינו מערכת שיודעת לנטר את האקוסיסטמס השונים, פייפי, NPM, כל הרג'יסטריז של השפות השונות, ובעצם סורקים עבור חבילות שהם נראים עם סממנים זדוניים, ובסוף בעצם האלרטים הכי מתועדפים זוכים ל-AI summary של איזשהו סוכן, שעובר על כל הארטיפקטים שאספנו במהלך נקרא לזה איסוף הסיגנלים, ונותן לנו ריפורט כזה, וזה בעצם מה שהתחיל את האירוע הזה. אז הסוכן אמר שבאמת יש פה ריסק קריטיקל, 95% AI proof report, אבל הדבר שאותנו, נקרא לזה, sparked our interest, זה הקטע של supply chain attack עם pre-install script, ש-execute heavily obfuscated file. זה נשמע כמו השילוש הקדוש, צריך להסתכל על מה קורה פה, ובאמת ככה עשינו, וכבר חשבנו שאנחנו מדברים פה על איזה זירו די חדש, כבר חשבנו על שמות מגניבים, שזה הדבר הראשון שעושים כשמוצאים משהו כזה, לא נכנסים לקוד ובודקים מה הבעיה, אלא השמות והמרקטינג, זה מה שהכי חשוב, והסתבר שטעינו, כן? בסוף זה היה אירוע של this is fine, עד שהוא כבר נהיה קצת פחות fine, וגילינו שאנחנו בעצם בתוך אירוע מתגלגל, שזיהינו רק אלמנט אחד ממנו בסיגנל הבודד הזה. בסופו של דבר גילינו שככה ה-TLDR זה שי חולוד V2, ולמי שלא מכיר, שי חולוד זה קמפיין שתקף אקוסיסטם שונים כמו NPM וגיטאב וכו', כדי להדביק בעצם את התחנות קצה של מפתחים, לעשות את התהליך הזה של פעפוע של המלוור לכל הריפוז של היוזר וכן הלאה וכן הלאה, עשה הרבה מאוד רעש בספטמבר האחרון, ובעצם עד כאן היה נראה שהם די דומים, בעצם שני הווריאנטים האלה. יש להם קיל צ'יין מאוד ברור וסדור גם ל-V1 וגם ל-V2. שוב, אנחנו מתחילים ב-initial infection vector הזה, שבו מפתח שעובד על פרויקט עם גישה לפרויקט שלו ב-NPM ובגיטאב, מתקין את ה-malicious package הזה בעצם שהם פרסמו, הוא מוציא את ה-credentials מהתחנה, מזליג אותם החוצה, עושה את כל התהליך הזה של להתפרס לכל מה שאתה מתחזק בתור מפתח. זאת אומרת, אם הגעתי למחשב אחד והוא מתחזק 10 פרויקטים, כל 10 פרויקטים האלה עכשיו חוטפים את אותו הסיפור בדיוק. והשלב האחרון שהוא די חובה, זה איך הוא משיג פרסיסטנסי, איך הוא שומר על עצמו, כדי שגם אם הוא ירד מפקאג' אחד, הוא עדיין נמצא בסביבה שיכול לפעפע את עצמו, ולהפוך את החיים של המגנים למאוד קשים. אז באמת לפני שאני אמשיך הלאה, עד כאן V1 ו-V2 נראים מאוד דומה לרמה שחשבנו שאולי אפילו מדובר באיזה false positive, איזה אלרט שהוצת מאוחר, איזה version שזלג אחרי שהוא היה דורמנט במחשב של מישהו איזה חודשיים, וזה לא הרגיש כמו משהו מאוד שונה.
עכשיו, כדי להבין את ההתקפה בצורה, נקרא לזה יותר מלאה, צריך להבין את האקוסיסטם שבו הוא עובד. והרוב המוחלט של הפקאג'ים האלה היה מבוסס NPM, זאת אומרת, פרויקטים בג'אווה-סקריפט, לא עלינו, וכדי להבין בעצם למה זה לא עלינו כזה, צריך להבין רגע את הדבר הזה שנקרא package.json. כל פרויקט JavaScript שאנחנו רוצים בעצם לפבלש לרג'יסטרי, שזה NPM במקרה הזה, אנחנו זקוקים למניפסט שאומר מה הפקאג', איזה גרסה, מה הדסקריפשן שלו, מה ה-dependencies, שזה גם אלמנט מאוד מאוד חשוב שאנחנו ניגע במפתח הזה אחר כך. ואחד האלמנטים שהכי מושכים את העין ל-threat actors זה life cycle hooks. זה בעצם סוג של LD preload כזה, של NPM, הקבלה מאוד גסה, אבל במקרה הזה באמת ה-life cycle hook של pre-install נותן לתוקף את היכולת להריץ קוד שנמצא אומנם על הפקאג', כן, הוא נמצא בקונטקסט של הפקאג', אבל לפני שהפקאג' הזה בעצם install. ובמקרה הזה מדובר באמת בפקודה של node setup ban.js, שעד כאן עוד פעם, זה לא כזה לא נפוץ, אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד פקאג'ים, גם בצורות לגיטימיות לצערי, שזה הופך את ההבחנה בין לגיטימי ללא לגיטימי למאוד קשה, אבל מה שתפס אותנו זה באמת הקטע של setup ban, כי זה היה, בוא נגיד, סטרינג די חריג למי שעובד הרבה עם packages, כי הוא ישר זורק אותנו לעולם תוכן של, אני תכף אגיע, של מהו, אבל זו הייתה אינדיקציה מאוד מאוד חריגה בשבילנו. וכמו כל דבר טוב בחיים, אנחנו מתחילים עם לחמניה, כן? הבן הזה תפס אותנו במקום לא טוב. לצערנו זה לא מהסוג הטוב של הלחמניות, זה בן ה-Package Manager של NPM. בעצם שפות פיתוח שונות, יש להם את ה-Package Managers הדפולטיביים שלהם, סטייל PIP לפייתון, NPM ל-JavaScript, Go Mode, אבל על גבי האקוסיסטם הזה של התקנה של Packages, נוצר עוד שוק ל-Open Source'ים שהם סופר טולס כאלה ל-Package Managers. זה הרבה יותר מ-Package Manager, אבל לקונטקסט שלנו אפשר לחשוב על בן בתור NPM על סטרואידים, אוקיי? שהשימוש שלו בדרך כלל הוא מקבילי ל-NPM. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל נעבוד עם בן כ-entry point, ולא נעבוד עם NPM כדי להריץ בן אחר כך. אז זה ככה קצת סרט אותנו בקטע הזה. ומה עושה אותו setup בן שהופיע ב-life cycle hook של pre-install של כל סאמפל שמצאנו של הקמפיין הזה? בגדול עושה דבר מאוד, מאוד פשוט. הוא סך הכל, מתקיל בן. זאת אומרת, ה-dependency רץ, ולפני שהוא מותקן, הוא מתקין את בן, בתור package manager אמיתי, ובסופו של דבר מריץ את אותו ה-executable של בן, עם הארגומנט של בן environment.js, שזה איזשהו קובץ שהופיע על הדיסק, שבגדול הוא היה מאוד מאוד גדול. אוקיי? זה היה אחד השינויים באמת הדקים ששמנו לב בין הווריאנט הראשון לשני, מתרכז בעיקר על הארכיטקטורה של ה-ban environment.js הזה, שבגדול זה קובץ JavaScript של 10 מגה-בייט, שזה מאוד לא שגרתי, אבל זה כן שגרתי ל-bundled JavaScript files. עכשיו, מה זה bundled? תארו לכם שיש לכם 10 קבצי JavaScript, ואתם רוצים to distribute קובץ בודד. אז אנחנו ניקח את כל הקבצים האלה, נעשה ממש cut כוכבית לתוך איזשהו משהו גדול כזה, שמחזיק את כל הדאטה סטרקצ'רס ואת כל האימפורטים בין המודולים השונים, ואז יש לנו קובץ אחד. עכשיו, השימושים של בנדלינג הם כן לגיטימיים בעולמות של open source development, או בכלל של code development, זה לא דבר חריג, אבל במקרה הזה הוא גם היה heavily obfuscated ברמה שהיא לא עוד איזה בנדלר שרץ על הפרויקט הזה. העובדה גם שהוא היה 10 מגה-בייט, הייתה מבחינתנו אינדיקציה שאולי יש פה איזשהו אלמנט שנועד למנוע את החקירה האוטומטית נקרא לזה, או את הזיהוי של הדבר הזה, כי עובדה שגם הסוכן שלנו אמר, אוקיי, יש פה 10 מגה, אני לא הולך לפתוח את זה לבד. אין לי את הכלים, כאילו, לעבוד עם קובץ כזה גדול, כי זה אכל לו את כל הקונטקסט. האם זה בכוונה? לא יודע. רוב המוצאים. והרבה פחות מהמקסימום קונטקסט ווינדו של ה-LLM, אם מדובר באמת באיזשהו workflow כזה.
שוב, העולם הזה של בנדלינג נועד באמת בשימוש לגיטימי, to bundle את הקוד שלנו ביחד עם עוד dependencies שיש לנו. וגם במקרה הזה זה בדיוק מה שקרה. במקום שלמלוור הזה יהיה רשום במניפסט שלו, ב-dependencies, רשימה ארוכה של דברים שהוא צריך כדי לעבוד, ותכף ניגע גם מה הוא צריך, אין dependencies. המלוור הזה הוא self-contained לחלוטין, הוא הכניס בתוכו את כל ה-dependencies שהוא צריך, ומוכן לפעולה כקובץ בודד. ומה אותו Bun Environment JS עושה? בגדול, כל מה שהוא יכול לעשות בערך על התחנה. מלעבור על כל ה-API tokens שלנו, הוא סורק את ה-file system, הוא גורם לתוקף לקבל נקודת מבט מאוד מאוד מאוד, נקרא לזה כנה, על כל תחנה בעצם שהוא מדביק. ותכף גם ניגע בסייד נוט שזה מאוד מאוד ציבורי. דיברנו על dependencies, דיברנו על זה שהוא לא בא עם אף dependency, אבל הוא כן בינדל בתוכו, בתוך הקובץ, הרבה מאוד, נקרא לזה, קבצים חיצוניים. שאחד מהם זה טראפלוג. מי שלא מכיר את טראפלוג, מי מכיר את טראפלוג? בואו נשאר ככה. חוץ מגל ביטנסקי, מי מכיר את טראפלוג? אוקיי, בסדר גמור. סליחה. אז בגדול טראפלוג זה כלי אופן סורס, שהמטרה היחידה שלו זה לקחת פייל סיסטם ולהוציא JSON של כל הסודות שיש בפייל סיסטם. למה זה טוב? תחשבו על CI, על ג'וב שבונה לכם את הפרויקט, אם בטעות הזלגתם איזשהו סיקרט החוצה, לא בא לכם שזה יגיע לסורס קוד מנג'ר שלכם, בא לכם שזה יישאר self-contained על התחנה. אז ככה בדרך כלל משתמשים בו כאיזה pre-commit hook, לא חשוב. הנקודה היא שהם משתמשים בו. כלי אופן סורס, זמין לחלוטין, טופ סטאר בגיטאב, אחד הפרויקטים הכי נפוצים היום לסיקרט דיטקשן, והם ליטרלי דחפו את הבינארי של הדבר הזה, ומשתמשים בו בתור דיפנדנסי. וזה באמת עד כדי כך פשוט מבחינתם. זאת אומרת, תחשבו רגע על ה-cognitive workload שצריך תוקף במקרה הזה לבוא, שהבוס שלו אומר לו, אני צריך עד מחר שתעשה לי קובץ שמוציא את כל הסיקרטס מהתחנה. שלח אותו עכשיו לחקירה, איזה סיקרטים יכולים להיות, בוא נמדל, איזה קלאוד הם עובדים איתו. לא צריך. תריץ כלי אופן סורס ושלום על ישראל. זה באמת כל כך פשוט מבחינתם. אז זה ככה באמת היה שימוש מאוד אלגנטי, פשוט מייצרים סקאנר חדש של טראפלוג, סורקים את הפייל סיסטם מה-home directory, ושומרים את זה לקובץ שנקרא truffle-secrets.json. החלק המעניין פה באמת זה שורה 9, זה לאן אנחנו שומרים את הקובץ הזה. אז בעצם התוקף משתמש באקסס של היוזר שנפגע, כדי למצב את עצמו מחדש. ואחד הדברים האלה זה באמת לייצר ריפוזיטורי, public, עם private שווה false, מהחשבון של היוזר. זאת אומרת, אם אני עכשיו עובד בדניאל קורפ, אז giithub.com/danielcorp/ החולרה הזאת, שהוא מייצר פה, והוא דוחף לתוך הפרויקט הזה את הקבצים שהוא בעצם מזליג החוצה. הוא משתמש בגיטה בתור הדרופבוקס שלו, לשמור את כל הסיקרטס ואת כל הקבצים שהוא מזליג מתוך התחנות. שורה 8 ומטה, זה מה שדיברתי מקודם על פרסיסטנסי, וזה בעצם הצורה שבה הם עושים את זה. הם משתמשים עוד פעם, living off the land אצל גיטאב כפלטפורמה, כדי לחיות ולהתקין ראנר משלהם על הפרויקט שנגוע, כדי לוודא שכל ג'וב שבעצם רץ על הדבר הזה עובר דרכם, ושוב יש להם עוד דרכים to compromise עוד packages. שזה באמת מדהים בעיניי, הצורה שבה הם באמת מצליחים to live off the land בסיטואציות האלה, זה מטורף בעיניי. ושורה 4 היא גם קריטית, כי הדסקריפשן של הריפו הזה היה חייב להיות משהו שהם יכירו. למה? כי בצד שהתוקף, הם רצו לייצר בעצם נתיב הזלגה נוח, אז במקום לאנדקס עכשיו, או לשמור את הקבצים בצורה שהם ידעו את הסטרקצ'ר, ולהתחיל להבין עם חיפושים מורכבים, איך מוצאים את אותם ריפוז שהזליגו החוצה את התוכן, משתמשים בגיטה ב-API, פשוט. תן לי את כל הריפוז שיש להם בדסקריפשן, שיכולו the second coming, וקח את הקובץ שנקרא contents.json, וזהו. ובעצם כל הסיקרטס האלה היו בגיטה במשך שעות ארוכות מאוד.
אני חושב שבשיא היה יותר מאולי 25,000 ריפוז שאני ספרתי בזמנו, ושוב, זה קונקרנט, זה עוד כאלה שהם compromised, מוחקים מלא, עוד כאלה שהם compromised, מוחקים מלא. הווליום היה בערך על 25,000 בכל רגע נתון, שזה המון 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 בלאסט רדיוס, אם מסתכלים על זה מהבחינה הזאת. אז עכשיו בעצם הבנו מה הספרד וקטור שהמלוור הזה בחר. הוא משתמש בפקאג'ים שהיוזר יש לו גישה אליו, משתמש ב-NPM Access Token, ב-GitHub Access Token, רואה מה הוא מתחזק. אם אני עכשיו דיבלופר של חברה עם 10 ריפוז, מאקאונט אחד אנחנו פיבוטינג ל10 ריפוז שונים. כל מפתח של הריפוז האלה גם מוריד את זה לוקאלית, וגם לא יש עוד ריפוז, לא חייב בארגון הספציפי הזה, וככה בעצם הם מתחילים להתרחב. וזו התרחבות שנראית לכאורה כמו version bump רגיל. שוב, לא מדובר פה באיזה ריפו dependency חדש לצורך העניין, מדובר פה על dependency לגיטימי, שכולם משתמשים בו, שהוא compromised, והצ'יין הזה רק ממשיך ככל שהדבר הזה ממשיך לרוץ וימשיך לחיות. האם זה קפטנאו, בדיוק. אבל שוב, עד כאן אני לא חושב שסיפרתי לכם שום דבר ששונה מ-V1, כן? וגם לנו בתהליך של החקירה היה מאוד מאוד קשה להתחייב להמשיך לחקור לעומק עוד ועוד ועוד, שאנחנו לא רואים סימנים שונים מ-V1, כן? לפחות בשעה הראשונה כשעשינו את הערכת סיכונים. אבל באמת היה איזשהו משהו אחד שהיה באמת שונה. וזה מנגנון של Deadman Switch, שוב לצערי לא הקונסולה, אבל יותר משהו כזה, תודה לג'מיני. If condition מאוד ברור. אם אני בתור תחנת קצה שיצרה פרויקט בגיטה ויצרה פרויקט ב-NPM כדי להזליג את התוכן החוצה, אם התחנה איבדה גישה לפקאג'ים האלה, וייפ על התחנה. ליטרלי וייפ על התחנה, כאילו. בכל דרך אפשרית, התחנה נמחקת, כן? וזה, אם אתם מסתכלים על זה מהנקודת מבט של, אוקיי, זה עוד איזשהו וייפר חמוד, אבל יש פה באמת דילמה מאוד מאוד כבדה בצד של המגן על מה עושים. וזה כבר מעבר לעוד אירוע שזיהינו הדבקה, יש פה, או אפילו נגיד בעולמות הרנסומוור, יש פה negotiation. יש פה צד אחד שפוגע כדי להשיג משהו, צד שני שנפגע שרוצה להחזיר את הדברים שלו בחזרה אליו. יש פה אינטרס משותף של שני הצדדים להגיע להסכמה, במקרה הזה אין פה. יש פה שתי אפשרויות ושתיהן לא טובות. או שאנחנו גורמים להרס סימולטני של כל המחשבים שנגועים במלוור הזה, או שאנחנו ממשיכים כרגיל. אני לא חושב שיש לי את המספר הזה בשלוף. גם אני לא חושב שאני אוכל לספק את המספר הזה, או שמישהו יוכל לספק את המספר הזה, כי זה באמת מאוד קשה להעריך את ההיקף, כאילו. מה זה? תלונות, כן. מספיק גם שמישהו בגיטה החליט שהוא עוצר את זה, זה עובר אפקט. בדיוק. זה הדיפנדרס דילמה שיש פה. אפילו לא הדיפנדרס דילמה, זה מישהו במייקרוסופט. בדיוק. כי זה לא הדיפנדר עצמו, זה לא, אין פה עניין של אמנה שגיטה בתור פלטפורמה, ושוב, זה כל פלטפורמה של source code management, או כל פלטפורמה שמארחת את הקוד שלכם. אין פה אלמנט של הפלטפורמה שמארח את הקוד להגן על כל דיבלופר בעולם. לא חושב שהם יכולים להתיימר לעשות דבר כזה. ואז באמת עולה פה איזושהי שאלה מוסרית של, אוקיי, איפה זה אמור לשבת אז? מי אמור להיות זה שלוקח את ההחלטה, להאם אנחנו לוקחים את הכפתור האדום או את הכפתור האדום? זה בעיה. ובמקרה הזה לאף אחד אין את האחריות הממשית, מבחינת נקרא לזה ה-SLA של הסרוויס. יש פה עניין של אחריות, זה הרבה יותר עניין של אחריות מוסרית. היוזר הוא קומפרומייזד. אבל זה לא בטוח שלגיטה אני בתור יוזר שעדיין לא ובתור גיטה אבל מה עם NPM? בתור הסרוויס פרוביידר, ברגע שאתה פיצ'ר אינפקשן
סיפור יפה, אבל לא, כאילו, את 100% צודקת בעולם אוטופי, כן? אבל המצב היום הוא לא כזה. ברמה משפטית זה משהו שבסוף אני יכולה לבוא ולקבוע על זה. אני אשמח להצטרף לדיון הזה. זה נשמע לי. האמת זה באמת דיון מעניין. לגמרי, וזו הסיבה שאני מציג את זה בתור דילמה, כן? כי אין לי תשובה. לא יכול להגיד לכם, זה מה שאת צריך לעשות. כי זה מלכוד 22, שאין פה באמת תשובה אחת נכונה טובה. מה המציאות שלכם? אנחנו נדבר על זה אחר כך על בירה. אוקיי, אז כל האירוע הזה קצה לקצה, באמת היה מבחינתנו מאוד מאוד מעניין, כן? זה לא היה לנו עוד איזשהו מחקר שאמרנו, יאללה, נפרסם את הבלוג פוסט ונרוץ קדימה לדבר כאילו הבא. זה נשאר איתנו, זה משהו שיש פה אולי איזושהי, ושוב, זה נטו הסיפור הזה של הדילמה, כן? זה משהו שאנחנו מחזיקים אותו, כי אנחנו יודעים שהדבר הזה עוד יחזור. אם היה V1 והיה V2, שוב, V3 זה עניין של זמן, כן? ברגע שמישהו חשב על הטריפלט הזה. לגמרי, לגמרי. אם זה עובד, זה עובד, ועוד פעם, הם עשו הרבה נזק. שוב, אני לא הולך לקרוא שום דבר מזה, אני רק הולך להגיד לכם שה-TLDR של זה, הוא שלפעמים הדברים הם לא בהכרח פשוטים. אנחנו מתעסקים בטכנולוגיה, יש הרבה שחור ולבן, אבל בהחלטות בסקייל כזה, שוב, תקראו לזה bulk remediation can be dangerous, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל החלטות אמיתיות הן החלטות שהן מאוד רחבות, לפעמים הן לא בהכרח לוגיות ברמה הטכנית, וזה משהו שאנחנו צריכים, נקרא לזה, להחזיק איתנו, כן? שלא כל החלטה היא החלטה בהכרח טכנית, פרגמטית, טכנולוגית גרדה. וכמובן שתוקפים משתמשים בכלים שלנו, שזה היה מגניב לראות, אבל כן. קצת IOCs, באמת בשנייה וחצי. שוב, ה-IOC שאותנו הכי תפס, זה היה Ban Environment.js. זה נתן לנו את היכולת to pivot על הדאטה, ומצאנו עם זה גם עוד תת וריאנטים קצת שונים באותו קמפיין, וכל השאר גם היו חזקים, אבל בוא נגיד, בגלל השינויים בין סביבות שונות, אני חושב שבאן אנביירמנט נתן לנו את הפיבוט פוינט הכי טוב, אז ככה אם מישהו רוצה לשחק עם הדאטה ולייצר אותו גם, אז מוזמן. שאלות? וזה QR לבלוג פוסט אם מישהו רוצה אחר כך לקרוא, שחררנו את זה לפני, ב-24 נובמבר. כן, כאילו אמרת שזה... כן. אבל זה לא מוחק את הפרויקט, כאילו נגידה בכל המקומות האלה, נכון? אין להם אינטרס. זה... אפשר להחזיר את זה. כאילו, אולי אתה יודע מה, אולי ב-V3 יהיה fully remote wiper. אתה רוצה שנשלח להם פיצ'ר ליסט? שנייה, נדבר עם... כן. עם שי חולות. כן, עם שי, כן. לא, זה המועדים. עוד שאלות. בטוח יש משהו. כן. מה זה? דיברת על זה שהקורס גדול. לחזור על השאלות? אוקיי. השאלה הייתה, אם קובץ היה גדול, איך באמת ניגשנו לחקור אותו. שזו שאלה מצוינת. כי אם את הסוכן זה הרתיע, גם אותי זה מרתיע. לא, סתם. קבצים גדולים הם לאו דווקא בהכרח כאלה מפחידים, כי בסוף כן הבנו שמדובר פה בקובץ שהוא היה בנדל עם בנדלר off the shelf, כן? והעובדה היא שהוא מבונדל בצורה ספציפית, ומשם להתחיל לקחת את הקטעי קוד ולהבין, אוקיי, זה אחד לאחד נגיד איזשהו דיפנדנסי מוכר, אנחנו מורידים את כל הקטע קוד הזה עכשיו מהרשימה של מה לחקור הלאה. זאת אומרת, אפשר לפרק את זה, זה לא בלתי פריק, זה אופוסקייטד, זה נראה מזעזע, במאמר מוסגר כל JavaScript נראה מזעזע, אבל זה ספציפית יותר. פעם אהבת JavaScript. אל תגיד דבר כזה שאני מצולם. נכון, ראיתי JavaScript ובדיוק חשבתי עליך. ראיתי משהו מגעיל מאוד ב-JavaScript, חשבתי עליך, בוא תרצה. תודה על אסוציאציה, אבל אני עכשיו פה. זה כזה, לי הייתי דני. כן, לגמרי. כן. איך אנחנו נמנעים מזה בעתיד? אתם לא נפגעים. כן. אז האמת שזו שאלה מצוינת. אני חושב שלא מספיק פרויקטים רציניים משתמשים בפרקטיקות של, למשל,
איך זה נקרא? attestations נגיד ל-dependencies, סלסות בדיוק, SLSA. אם אני עכשיו, יש לי פרויקט שיש לו 10,000 dependencies, אני לא מתיר לא version bump ולא שום הכנסה של dependency חדש, לצורך העניין בלי AppSec review, שזה אגב תהליכים נפוצים, אבל להקפיא את ה-dependency עצמו, ותו הטסט שהתוכן שלו הוא התוכן שאני מצפה אליו. יש הרבה שיטות בעולמות האלה של supply chain, איך לדאוג נקרא לזה האינטגריטי של הפרויקט נשמר, אבל אנחנו מכירים את זה שפרקטיקות הן, בתיאוריה הפרקטיקה תמיד עובדת, אבל בפרקטיקה התיאוריה לא תמיד עובדת. וזה, ככה זה בחיים. אז יש דרך, אנחנו נראה אותה לעתים מאוד נדירות, ואנחנו נשמח על זה שהיא קיימת, אבל אנחנו עדיין נבכה על אלה שלו. מזכו זה. לא, ווייל אתה... דב סוק אולי, פרקטית, ברגע שיש לך איזשהו בנרבי דיסקנר במחשב, הוא אומר פעם בשבוע, אוקיי, יש לך חולשה בפייתון תשדרג עכשיו, או שאתה לא יכול להתחבר לגיט. אני איתך, זה אבל כאילו גישה קצת שונה שבאה להגן על האנד פוינט, כן? אני מדבר על להגן על האינטגריטי של הפרויקט, כדי לא לייצר מצב של mass infections החוצה. שזה עוד פעם, זה שלבים שהם שניהם לגיטימיים. אבל בסופו של דבר, אני חושב שאני מפתח. מסכים. אי אפשר לפתור משהו, אין איזה סילבר בולט, כן? בסוף, אני לא אחזור על הקלישה, אבל בסוף סקיוריטי זה איזשהו layered approach, כן? אי אפשר להיות... אנחנו נעזור לך. סורי. זה הראש של המרקטינג מתחיל לעבוד. זה הרבה במרקטינג. סליחה, אני מצטער. איפה המרקטינג ג'אר? כן. אתה יודע שנמחקת אותי. אקס טלמרקטר. מעניין אותי מה דעתך על הגישה של פשוט למנוע upgrades, בוא נגיד לחכות לסקיוריטי שיעשה וסטינג לכל ריליס נגיד חדש שאני רוצה לעשות. תראה, זה מונע את זה. סתם בשביל הסטמפה, שום דבר לא עובד סתם בשביל הסטמפה, כן? בסוף אם אין לך תהליך שבאמת מבין, אתה יודע, תפור למידותיך, זה לא יעזור לך, כן? להגיד שהצוות סקיוריטי חתם על זה, זה יופי טופי, אבל זה לא באמת עוזר למנוע את הדברים הכבדים באמת, כן? לא, אני אומר עכשיו, אני לא יכול לעשות upgrade ל-latest, בוא נגיד, האחרון, רק למה version pinning, כאילו. לא בדיוק pinning, אני לא מדבר על פרויקט ספציפי, אני מדבר על registry, למי שחברה. פשוט לא מביא את ה... כן, זה dependency firewall זה מיניהם, ככה הם עובדים, כן? אתה עושה version pinning, מקפיא את ה-dependency, עושה את כל ה-attestations כמובן, אבל אתה שומר על version קבוע, שהתוכן שלו גם קבוע. אתה מקפיא את הארטיפקט, כאילו. כן. זה עוזר, זה עוד layer כמובן. אז יש מתח עם השאירן. הכל נכון. אין פה, שוב, אין פה סילבר בולט. הכל נכון. אתה? דילמה. אתה להמשיך. תשאיר אותו. בדיוק. כן. את הבחירה בין זה שלא יהיה גישה לגיט, ובעצם כל התוכן שלי יימחק. בתור דיפנדר, למה שאני לא ארים אתר פיקטיבי, שאני אקח את הדומיין בגין ואז בעצם בתור דיפנדר, אני אוכל לעשות דברים על העמדה והווירוס יוכל לגשת. זה אחלה מיטיגציה, רק שאנחנו חודשיים וחצי אחר כך, אתה מבין? גם... אתה יכול לעשות בתוך ארגון שלך, זה לא משהו שהוא יכול לעשות... לא, כן. לא, זה לגמרי make sense, כן? לעשות כאילו, לעשות איזה כזה הניפוט שתופס את הבקשות האלה ומחזיר סבבה, כן? 200 סבבה, כמו שאומרים. כן, אפשרי, אבל עוד פעם, להגיע למצב שאתה יודע מה לעשות, זה, שוב, זה אירוע שהזמן הוא מאוד קריטי בו, כן? כל אירוע הזמן מאוד קריטי בו, אבל יש לך קצת time to market קצת... אתה עכשיו בגיטה, ואתה רואה 30 ביליארד סיקרטים בשנייה מגיעים אליך, בהנחה שאתה יודע בכלל מאיפה, אתה תתחיל עכשיו לרוורס, בהנחה שיש לך את ה-Top.js דיופוסקייטור על המדף, JS. כן, דניאל פור JS, נכון. תקווה תצליח לרוורס למספיק מהר להבין שיש שם את הסוויץ' הזה, ואז אתה גם, כאילו אני אישית, אם הייתי איזה בן אדם עם חמאה על הראש בגיטה, הייתי מהר חוסם הכל בלי לדעת את המשמעות בכלל. שוב, זה גם מה שקרה, כן?
סיפור. היה ניוק אחרי ניוק אחרי ניוק, כן? שלב סקרנות, אתה יכול לענות, אני לא יכול לענות. הנה זה בא. אתם מדברים במתחרים? יש ערוץ כזה? שמדברים על מתחרים? לא, אין מתחרים. This kind of events. אני לא אענה על השאלה באופן ספציפי, אני רק אגיד שלכל חברה יש את ה... אני לא מדבר על הלא פורמלי, אני מדבר על... את ה-corporate relations עם החברות השניות, כמובן כשמדובר באירועי סקיוריטי כאלה מתגלגלים, כמובן שיש אלמנט כזה, כן? כן, אני יודע את התשובה. אני רק אמרתי שזה פרקטיקה נפוצה בחברות. רגע, אז דניאל, כן עידן? להתחלה. כן עידן. למעשה מה שקורה, כן. זה שיש לך איזשהו סנסור שיושב איפשהו ומסתכל על ריפוזיטורים בגיטאב. לא, שמסתכל על ה-package ecosystems, על NPM, על PyPy, על Go, על Maven, על אתה יודע, כל הגדולות. והוא פשוט צורק ממש, עכשיו על Q של כל טאפל של ecosystem psych package psych version, מסרק. זאת אומרת, זה שזה גיטאב, אין לזה שום... זה היה סייד אפקט מבחינתנו, גם גיט- האנטרי פוינט היה NPM לצורך העניין. כן. אז אם אין עוד שאלות, הייתי דניאל, זה הפרטים.